שלום לכולם, אנחנו לומדים היום את פרשת שמיני, ויקרא פרק ט' פסוק א', ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ובניו לזקני ישראל. השאלה שלנו היא למה זה נקרא ביום השמיני, מכיוון שלפי כל המפרשים ולפי כל התיאורים למיניהם, זה קרה באלף בניסן. אז היה מתאים יותר בראשון בחודש הראשון. אז למה ביום השמיני? אבל למדנו שהמספר שמונה יש לו מסר מאוד מיוחד, כמו גם בחנוכה. עצם העניין, והנה זאת חנוכת המזבח, ופה הנה חנוכת המשכן. מה העניין של שמיני והמשכן? אז אנחנו למדנו מזה מדבריו של המהר"ל מפראג, שתמיד שמונה זה מעבר לטבע. שבע זה הטבע, השכל, ההיגיון, בכמה כיוונים ההיגיון שלנו יכול ללכת, בעצם ההגדרה של הקיום האנושי, או ימינה או שמאלה, או קדימה או אחורה, זה ארבע, או למעלה או למטה, שש, אני, שבע, זהו, אין יותר כיוון. אבל יש כיוון נוסף שהוא מעבר להיגיון, וזה הכיוון של השמונה. השמונה זה תמיד מעל לטבע. שמונה, אותיות וכתיב חסר, אותיות נשמה. נשמה זה החלק של הקיום שלנו, שזה בעצם החלק שלמענו באנו, והחלק הזה הוא לא מוגדר על ידי השכל. היום בעיקר שאנחנו בעולם שמנוהל על ידי המדע, מה שנקרא המדע, והמדע לא הגדיר את הנשמה, ומכיוון שכך המדע מכחיש את קיומה של הנשמה. בעצם אפילו זה בדיחה. כלומר, מה שהמדע לא מצליח למדוד ולתאר, לא קיים. למרות שזה בעייתי, מכיוון שהמדע, שהוא בין כמה מאות בודדות של שנים, המדע שאנחנו מכירים היום, גילה את גלי הרדיו רק לפני 100 ומשהו שנים, 150 שנה, משהו כזה. אז לא היו גלי רדיו לפני כן. ומה עם חלקיקים אטומיים? המדע לא ידע שום דבר על קיומם, עד לפני 100 ומשהו שנים, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. יש הרבה דברים שהמדע לא ידע על קיומם, זה אומר שלא מתקיימים. איך המדע יכול להכחיש בצורה כל כך כל כך בביטחון עצמי את קיומה של הנשמה? אוקיי, עוד לא הגענו לזמן, ויש לזה סיבה ואנחנו נראה בהמשך. אבל זה שקיימת נשמה, זה שקיים מימד שמעבר לטבע, זה עדיין חלק גדול מאוד, הרוב של אוכלוסיית כדור הארץ, מאמין בזה, מרגיש את זה, מתחבר לזה. למרות שהמדע כבר כמה מאות שנים עושה כל שביכולתו להכחיש את הקיום של המעבר לטבע, וכבר דיברתי על זה בעבר, שאם מדברים על ספרות מודרנית, ממש של העשורים האחרונים, וסרטים, חלק עצום מהם עוסק בדברים של על טבעי. למה יש בזה, למה יש לזה כל כך צורך? למה יש לזה שוק? מכיוון שהמדע לא מצליח לבטל את קיומה של הנשמה ואת העולם שמעבר. והסיבה לכך היא כי זה החלק המרכזי של הקיום. והי ביום השמיני, ואנחנו נסביר, נבין איך זה מסביר את מה שקורה היום, אם זה מבחינה אישית לגבי הצרות שכל אחד מחברי האנושות עובר היום, ואם זה המצב הכלכלי, המצב הפוליטי, המצב החברתי, שהוא פשוט בתהליכים של קריסה ברחבי העולם, הכל בנוי על זה. והי ביום השמיני, יש סיבה שזה ביום השמיני, מכיוון שכל העניין של בניית המשכן זה השמיני. היכולת הזאת של האדם, עם כל המוגבלות שלו, עם כל החוסר החוכמה שלו, עם כל האפסות של הקיום האנושי, בכל אופן, כשאדם מקים את המשכן, קורה משהו עצום לכל המין האנושי, מכיוון שהמשכן מצליח לחבר את האנושות לאל טבעי, למהות הנכספת של הקיום, המילוי של הנשמה. זה העיקר כאן.
ולכן, אם מי ששם לב, הפרשות הקודמות הכינו אותנו למקום הזה. ובואו נראה במה זה עוסק. פסוק א', ויהי ביום השמיני, קרא משה לאהרון ולבניו וזקני ישראל, ואמרנו, זה לא בראשון בחודש הראשון, באחד בחודש הראשון, אלא ביום השמיני. אז כן, ההסבר הוא שמשך שבעה ימים, עם ישראל תרגל את הקמת המשכן, כדי להפעיל אותו כמו שצריך ביום שצריך, אז למה זה כל כך חשוב שביום השמיני? כי יש פה משהו הרבה יותר עמוק. ויאמר אל אהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת ועי לעורלת פנימית. למה הדבר ראשון שנאמר לאהרון זה לקחת עגל בן בקר? אומרים, מספרים לנו מפרשים, אומר גם הזוהר, הרי היינו כבר במקום מאוד גבוה בהר סיני, מעמד הר סיני בילה המוות לנצח, המצב של האחדות, השלמות, ההכרה והשחרור מכל הגבולות והמוגבלות של אני ואתה, שבכל הנושא של גבולות של, שקשורים למסגרת האשליה של עולם החושים. כל זה על הר סיני הפך להיות בטל בשישים, ולכן עם ישראל יכול היה להתחבר למציאות שהיא מעבר לדמיון אפילו, שאי אפשר אפילו לתאר את מה שעם ישראל עבר על הר סיני, אבל זאת הייתה חירות על הלוחות, חירות מהכל, מכל דבר שמקביל. הייתה שם התעלות שאי אפשר להגדיר, אי אפשר לתאר. עד לכך שהזוהר מלמד אותנו פרשת יתרו, שזה היה כמו סוג של מוות קליני, של חופש מוחלט. אבל אז היה חטא העגל. ועם ישראל קרס ונפל. ומה שלמדנו, שאחרי חטא העגל, י"ז בתמוז, משה עולה שוב להר סיני באלף אלול, הוא יורד אחרי 40 יום ביום הכיפורים, ומביא את הלוחות השניים ואת הסליחה, ואת כל הנושא הסליחה, אבל לא הסתיים נושא הסליחה, כי למחרת יום הכיפורים, משה מכנס את עם ישראל, מכיר את עם ישראל, ומתחיל לחלק את העבודה, לבנות את המשכן. אז הם בנושא הזה, בתשרי מאחרי יום כיפור, חשוון, כסלו, טבת, שבט, אדר, ובאלף בניסן מוקם המשכן. והדבר הראשון שהמשכן עושה, זה לחפר על חטא העגל, ולכן נאמר בפסוק השני כבר, ויאמר אל אהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת, קורבן חטאת, כפרה. כלומר, יש פה כמה דברים. מצד אחד, אנחנו יודעים שהכלא האנושי זה האמונה במה שהחושים מגדירים לנו, של אפשר ולא אפשרי. לא רק זה שהחושים מגדירים לנו את גבולות האפשר, החושים הם מאוד מוגבלים, ולכן לא בהכרח מה שהחושים אומרים זה נכון. ועל כך אנחנו לומדים כבר בבית ספר יסודי, בכיתה ה', על הגבולות של החושים ואיך המדע מתגבר מעל, בעצם המדע הוא הפתרון של לצאת מעל החושים. ונכון שהמדע שיפר את חיינו ללא הכר, אבל יש עוד מעבר לזה. עצם העניין שעל ידי הכפרה אפשר לחפר ולתקן את המגרעות האנושיות, יש פה מסר ענק. והחיבור הוא חיבור מטאפיזי, על טבעי, על חושי. וזה בעצם מסר אחד מאוד חשוב, שסיפור הקמת המשכן, שעל ידי זה שהמין האנושי מסוגל לחבר בין השמיים לבין הארץ, המשכן שאחר כך יגיע לשיא קדושתו ושלמותו בבית המקדש בירושלים. זהו שער השמיים. כלומר, חיבור בין השמיים לבין הארץ, שתפקידו של האדם זה לחבר בין שמיים לארץ. תפקידו של האדם איננו, לפי התורה, להוציא את המקסימום מעולם החומר, מכיוון שהמקסימום שאפשר להוציא מעולם החומר, אין הקומץ יכול להשביע את הארץ. ואין הבור מתמלא מחולייתו, והיש לו מנה רוצה 200. התורה מלמדת אותנו,
לא משנה כמה שאנחנו ננסה להוציא מהחושים שלנו, דרך עולם החומר, איזשהו מילוי ושפע ותחושת הישגיות, זה אף פעם לא יספיק. מדוע? כי ישנו חלק עיקרי במהות שלנו, וזה החלק של הפנימיות. האוהב ישראל, הרבי מאיר, נכנס פה ללימוד די מעמיק על העניין של למה צריך להוסיף פה על זקני ישראל, ולמה משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ובעצם מביא על ידי אותות ומופתים מתוך חוכמת הקבלה, שזה לרוב השומעים יהיה קצת קשה מדי, שבעצם התורה כשהיא ניתנה על הר סיני, כמו שהזוהר מתאר אותה, הייתה מדרגה מאוד גבוהה של הארה, מדרגה של הארה נבואית שאין כדוגמתה, שעם ישראל היה צריך לחוות חוויה חוץ גופית, כדי לחוות את העוצמה האדירה הזאת, הרב מימדית האדירה שהתגלתה שם. הבעיה היא עכשיו שאתה יורד בחזרה לגוף ולעולם הגשמי. אתה לא יכול להביא דברים כהווייתם, חייבים למסור את זה דרך מדרגות, ולכן מסכת אבות בתחילתה אומר משה קיבל תורה מסיני, מסיני, לא בסיני, אלא יש פה עניין של מסירה, של העברה. ומשם ליהושע וזקנים ושופטים ונביאים אנשי כנסת גדולה, כל העניין הזה בא להראות לנו איך המסר, התוכן, העמוד התווך של הקיום של המציאות שלנו, פנימיות של כוח רוחני אדיר, שהוא בעצם משתלשל ויורד ומסתנן, כמו בשנאים, כמו שבחברת חשמל אנחנו לא מקבלים הביתה את המתח ברמה שיוצא מתחנת הכוח, אלא זה עובר שנאים עד שזה מגיע לרמה ש כלי החשמל בבית שלנו, מכשירי החשמל, יכולים לשאת. באותה מידה, אותה הערה עצומה היא הפנימיות, ואפילו שאנחנו לא רואים את החשמל מתנועע בחוטים, אנחנו בכל אופן משתמשים בחשמל, ואנחנו יודעים שהחשמל לא, זה לא אבקת חשמל שיש בשקעים, אנחנו יודעים בשכל, כי מסבירים לנו, זה מגיע דרך החוטים, והחוטים מביאים את זה מהשנאי השכונתי, וזה מביא את זה מהשנאי האזורי, וכן הלאה, עד תחנת הכוח. החושים שלנו אין להם מושג איך זה עובד, אבל אומרים לנו, ככה זה, ואנחנו מאמינים בזה. אף אחד לא ראה חשמל מתנועע בחוטים, וגם מבחינה הגיונית, איך זה עובד, זה קצת קשה לתפוס את זה. בצורה אחרת, אומר האוהב ישראל, בעצם צריך להבין שכל דבר שאנחנו רואים בקיום, יש לו פנימיות. יש לו פנימיות שמשתלשלת ויורדת. אותו כוח אלוקי שמגיע מהאינסוף, אותו כוח אלוקי שיורד מן האינסוף, והוא ברגע שיורד מן האינסוף, המקור של הקיום, שגם המדע מכיר בקיומו של האינסוף סוף סוף, בסביבות כבר 100 שנה. הרי עד לפני 100 שנה, המדע אמר שהיקום הוא קדמון, תמיד היה ותמיד יהיה. ואז זה לא יסתדר עם כל מיני תגליות של התנועה של הגלקסיות והתנועה של כל היקום, ומסתבר בערך לפני כ-100 שנה מתחילים להבין שכל היקום מתחיל מנקודה אחת שאין בה לא זמן ולא מרחב ולא ימין ולא שמאל ולא למעלה ולא למטה, אין כלום, ויש שם הכל, האין סוף. טוב, סוף סוף המדע הכיר במה שאלפי שנים המקובלים הסבירו שזה בעצם הסיפור שמאחורי בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הכל היה אחד, וירא ויהי בוקר יום אחד. איך הכל היה אחד? נקודה אחת אמצעית שבה כל הכוחות של הפיזיקה, הזמן והמרחב הם באחד, ואין לזה שום הסבר מנטלי, כי מי יכול להבין שהכל אחד? אבל אין שם לא עבר ולא עתיד, לא ימין ולא שמאל, לא למעלה ולא למטה, ולא פירוד לשום כוחות.
וכאשר האור הזה מתגלה ומשתלשל ויורד לעולם, האור הזה מן האינסוף משתלשל לעולם, הוא יורד לנקודה, למקום שנקרא עתיקה. כלומר, אותו כוח נעתק מן האינסוף ומתחיל לעבור תהליך של הערה, זרימה, התכסות תוך כדי גילוי, עד שאנחנו מגיעים למציאות שלנו, שבה כל דבר הוא אלוקי, כל דבר מונע ומתחיה דרך כוחות אלוקיים, והדרך היחידה שלנו להתחבר לאלוקיות שבכל דבר ולהגיע למילוי אמיתי, זה ההכרה של האל-טבעי, שמונה, אותו מימד שמיני. וזה נמצא בתפוח שאני אוכל, זה נמצא ביין שאני שותה או במים שאני שותה, זה נמצא בבגד שאני לובש, זה נמצא בבית שאני חי בו. הכל בעצם זה אלוקיות שמולבשת על ידי אשליה חושית. כלומר, אנחנו נמצאים במציאות שמימית על טבעית, כאשר היא מוסתרת על ידי תפאורה של חמשת החושים שלנו, מתארים אותה בעצם כמציאות שאין מעבר לזה. ופה אנחנו רואים את העניין שאם פסוק ב' אומר, ויאמר אל אהרון, קח לך עגל בין בקר לחטאת, מכיוון שפה התורה רוצה ללמד אותנו שיש תקנה. יש תקנה, הנה אהרון הכהן טעה, וחז"ל אומרים, עם ישראל ואהרון הכהן טעו טעות נוראית, שהשכל אומר, אין כפרה לזה. לכן, הרבה דתות שמבוססות על המצאה של בני אדם, מדברות על כך שאם אנחנו מסתכלים על על החיים האנושיים, בני אדם הם יצורים מאוד שפלים. ולכן יהיו מעט מאוד אנשים שיגיעו לגמר התיקון, ליום הדין, והם יעלו בשרה שמיימה. הרבה דתות זה מדבר כך. יעלו בשרה שמיימה והתחברו עם בורא עולם, וכל יתר המין האנושי יישארו בביזיונם ושפלותם ויצלו לנצח בגיהנום. היהדות לא כל כך מאמינה בזה, כי מונותאיזם אמיתי מדבר על כך שמחשבת הבריאה להיטיב לנבראים, ומכיוון שמחשבת הבריאה הייתה להיטיב לנבראים, לא לחלק מן הנבראים, או לנבראים, לנבראים, לכל הנבראים, כי לא יידח ממנו יידח, שמואל ב' י"ד י"ד. אף אחד לא יישאר מאחורה, כולם יגיעו מהודוע. חז"ל מסבירים, אם המין האנושי בכללותו כולו לא מגיע לאלוקיות, זוהי הונאה של בורא עולם. הוא אינסופי, ולכן הוא ברא אותנו כדי בשלמות של אהבה שכולנו נקבל את השפע של האלוקיות, ולכן כולנו חייבים להגיע לתפיסת המציאות של הארה שלמה, כפי שבורא עולם חשב לחלק איתנו מלפני הבריאה. מכיוון שזוהי מחשבת הבריאה, והיא יותר חזקה מכל הבריאה כולה, אין מצב שבו המין האנושי כולו לא יגיע, ולכן הסליחה והמחילה והכפרה הם חלק בלתי נפרד מהמבנה של היקום, ולכן יש חז"ל שאומרים, חטא העגל חייב עליי לקרות כדי לא להשאיר פתחון פה לכל מיני אנשים שיגידו, אבל הרי יצר הרע מהגדולים ביותר אומר, ואם תצדק, מה תיתן לו? ואיוב, אם תהיה צדיק, מה אתה כבר יכול לתת לבורא עולם? הוא לא צריך אותך. אז לכן כנראה שתישאר בשפלותך ונבזותך עד אין סוף, כי אני לא רואה שזה אפשרי. לא, התורה לא מאמינה. הכל אפשרי. והנה, אפילו שחטאנו את חטא העגל, חטא נבזי ושפל שאין כדוגמתו, בהקמת המשכן, אנחנו מחפרים על חטא העגל ומאפשרים דף חדש. אבל מה שחשוב בגולת הכותרת פה היא פסוק ו', ויאמר משה, זה הדבר אשר ציווה אדוני תעשו, וירא עליכם כבוד אדוני. הוא לא אומר, זה הדבר שתעשו ותזכו לחיי העולם הבא. ולזכור, עולם הבא בעברית זה עולם שבה
בהווה מתמשך. הוא ממשיך לבוא ומגיע בכל רגע ורגע, בלי הפסק. כלומר, העולם הבא הוא בא אלינו כל הזמן, ולכן כשחז"ל מדברים על עולמך תראה בחייך. אם תעשה כך, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה וטוב לך בעולם הבא. כלומר, העבודה שלנו כבני אדם הוא לא להגיע לגן עדן למעלה ולהתנתק מהביזיון של החיים הגשמיים, לא. רצה הקדוש ברוך הוא דירה בתחתונים, כלומר, להביא את האלוקיות ולהשליט אותה על החיצוניות, על האשליה, על החומריות. ולכן אנחנו באים כנשמה בתוך גוף. ולכן התיקון שלנו זה לא לסבול בשקט, כמו שהרבה אנשים דתיים בכל מיני דתות אומרים, לסבול בשקט, אל תתלונן, תתרום לדת שלך, תתרום את החיים שלך, את הכסף, את כל מה שיש לך, ואז תגיע במסירות נפש לעולם הבא, ושם תזכה לחיים נפלאים. לא. וירא אליכם כבוד השם. המטרה לא שתהיה בסדר. המטרה להגיע להתגלות נבואית, לחוות את האלוקיות פה בתוך הגוף הגשמי. להפוך את החושך לאור ואת המר למתוק. כאן. להיות שם בעולם הבא זה כבר לא חוכמה, אין חושך להפוך לאור, אין מר להפוך למתוק. זה צריך להיות כאן בגוף הזה. כאן שפה אנחנו מהפכים וקופים, זה בעיקר דברי האדמו"ר הזקן בתניא, איפכא ואיתקפיא, להפוך ולתקוף ולכפות את הרוחניות, את הקדושה, על הגשמיות, בתוך הגשמיות. וירא אליכם כבוד אדוני, להגיע להתגלות האלוקית והנבואית פה בעולם הזה, ולשם כך נוצר האדם. וזאת תכלית קיומו. אם זה בעצם מה שהזוהר מתאר, מה שהתורה מתארת. מאוד פשוט. ולכן הגילוי העצום הזה, ההארה הגדולה הזאת, היא בעצם תכלית קיומו של האדם. היום המדע מתחיל איכשהו לגלות. בעשורים האחרונים, בעיקר מתחילת שנות ה-90, כאשר התאפשר לעשות סריקה של המוח בזמן שהאדם חושב, מתפלל, מתכוון, עושה מדיטציה, ואפשר לתעד את החלקים של המוח שמופעלים. זה לא היה פשוט, אבל עשרות שנים של מחקרים, ומעניין שבשבועות האחרונים מקבל הרבה מאוד סיכומים של כל מיני מחקרים, ומראים בצורה ממש מדהימה שהמוח האנושי, לא רק שהוא, זה לא עבודה בעיניים, זה באמת קורה. כלומר, המוח האנושי מסוגל, בתרגול נכון, להגיע לחוויה של חוויה אלוקית. בואו ננסה להסביר את זה. כאשר אנחנו מדברים על התגלות נבואית של האדם, כבר לפני כמה וכמה עשורים, מדענים התחילו להגיד שזה קשור ויש יצורה להתקף אפילפטי. מה קורה בהתקף אפילפטי? אותם חלקים במוח האדם שאחראים על ההתמצאות שלנו במרחב, כלומר, החלקים שכל הזמן בודקים את הגבולות של הקופסה, את הימין שלי ואת השמאל שלי ואת הקדימה ואת האחורה ואת הלמעלה ואת הלמטה, ואת האני שלי, כל המספר הזה, המספר 7, אותו חלק במוח שאחראי הזה, החלק הזה הוא אחראי לבודד את עצמנו מן היקום. הוא קובע גבולות. הוא קובע, יש אותי ויש את המחוץ אני. הוא קובע את הגבולות האלה. מה שקורה בהתקף אפילפטי, החלק הזה משתתק. ואז האדם מאבד את הכיוון. ואז הוא נופל. בואו נקרא פה בתורה, מה התורה אומרת. כאשר הסיפור ממשיך, ובאמת בני ישראל עושים את מה שמשה אומר להם. ואז אותו פרק, פרק ת', פסוק כ' ד', פסוק כ' ב', כ' ג', ויבוא משה ואהרון, שימו לב, ויבוא ויחיד,
אנחנו רואים פה עיבוד של גבולות, של הפרדות. אלוהי המועד, ויצאו וברכו את העם, וירא כבוד אדוני אל כל העם, אל כל העם. על מה מבוססות רוב הדתות בעולם? כל הדתות בעולם. אדם עבר חוויה נבואית, והוא בא לספר למאמיניו, קיבלתי מסר וזה מה שצריך לעשות. כאן אנחנו רואים מקום יחידי שכל העם חווה את החוויה הזאת. וירא כבוד אדוני אל כל העם, זה לא שמשה ואהרון יוצאים מועל מועד ומספרים לעם, ראינו את כבוד השם. וירא כבוד השם אל כל העם, ותצא אש מפני אדוני, פסוק כ"ד, ותאכל על המזבח את העולה ואת החלבים. האש יצאה מלמעלה. וירא כל העם, וכל העם רואה את זה בעיניים, וירונו ויפלו על פניהם. ועל פלו פניהם יש פה משהו מאוד מפורסם. אם אנחנו הולכים לנביאים הגדולים, ישעיהו, ירמיהו, יחזקאל, תרי עשר וכן הלאה, יש משהו מאוד משותף, ויפלו על פניהם. למה הם נופלים על פניהם? ברגע שהאדם מתחבר לחוויה נבואית, קורה משהו מדהים. וזה הצליחו בעצם חוקרים לזהות בשנים האחרונות. הם לקחו אנשים שהם מאוד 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 מוכשרים על ידי שנים רבות של אימון ומדיטציות, להתחבר לחיבור של העולם שמעבר. ומה שגילו, שמה שהם עושים, זה הם מצליחים להתמקד בצורה מסוימת, להפעיל חלקים מסוימים של המוח, ובאותה מידה לשתק את אותם חלקים שיוצרים לנו את תחושת הגבולות. אני ואתה. אני והאטמוספירה. זה שני דברים שונים. אני והזולה. אני וחפצים אחרים. כל העניין הזה של גבולות, אותו חלק שאחראי על התמצאות שלנו, אותו חלק פשוט משתתק. חז"ל במקורות של התלמוד, המשנה, קוראים לזה התבודדות. בעצם לבודד את אותו חלק במוח שעסוק כל הזמן בגבולות, לבודד אותו כך שהוא לא שולט בתפיסת ההתמצאות שלנו. מה בא במקום זה? תחושת הייחוד, האחד, השלם. זה בא במקום. וזה באמת מה שאותם אנשים, חלקם הגדול במזרח הרחוק, שמשך עשרות שנים עוסקים בדיוק בכישורים האלה, ואז מה שקורה, המוח האנושי שהתדר שלו בדרך כלל מצב של רוגע ועירות, בסביבות 12-13 הרץ, קופץ ל-35, 40 ומשהו, וכן הלאה, וזה מצב של עירות מוחלטת, ומה שקורה, חלקים אחרים של המוח פועלים, חלקים שמתקשרים עוד חלקים בצורה שהמוח במצב רגיל לא מתקשר, ברמה הכי גבוהה זה כל המוח פועל כאחד, ואז האדם חווה תחושה של ייחוד. מה שידוע ביהדות, ייחוד, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. כל אחד. אני אחד עם כל המין האנושי, ככה זה אומר, אתה בא לומר את שמע ישראל, צריך לכוון שאתה אחד עם כל העברים של אדם הראשון, כל הנשמות של המין האנושי, ואחרי שאתה יוצר תחושת אחדות עם כולם ואתה מבין שכולנו אחד, ואז אתה מבין גם שכולנו מחוברים באחדות שלמה עם האלוקיות. ושאדם מתחבר לאותו מקום של האחד, אז הוא חווה את אותה חוויה שהוא מעל הזמן, מעל הגוף, מעל אותו בית סוהר שנקרא הקופסה, לצאת מחוץ לקופסה. ואז יש שפע של זרימה של רעיונות. זוהי תפיסה אחרת לגמרי של המציאות, וזוהי בעצם התפיסה היחידה שיש בה את התיאור של מה שנקרא חירות אמיתית.
חירות ממלאך המוות, חירות אמיתית, כי אתה בן חורין מהתפיסה המוחית, החושית, גבולות, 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 שלי ושלך, עכשיו ואתמול ומחר, הכל בתחומים והגבלות. כשאתה יוצא מחוץ לקופסה, הכל אחד. העבר, ההווה, העתיד, האני, האתה, הביחד. ואז אנחנו מבינים, ויחן שם ישראל כנגד ההר, כאיש אחד ובלב אחד. כלומר, ברגע שהוסרו הגבולות, ברגע שכנראה נעשה שם איזשהו תהליך של תרגול, של מדיטציה, המילים של היום, בעברית ייחודים, עם ישראל היה מסוגל להתגבר על אותו חלק של הפירוד, ופה אנחנו רואים שוב, ויפלו על פניהם. למה ויפלו על פניהם? אותו חלק במוח שעשו כל הזמן לתקשר עם הגבולות, ולכן הוא מאפשר למערכת השרירים לייצר איזון ועמידה, אותו חלק, ברגע שאותו חלק מפסיק לפעול, אדם לא מסוגל פיזית לעמוד על רגליו, והוא נופל. יש מדרגה יותר גבוהה, שהוא מעופף לעולם הדברים, ועדיין הוא מצליח להחזיק את הגוף בעמידה. אבל זו מדרגה שאנחנו לא צריכים. וירא כל העם, וירונו, ויפלו על פניהם. הייתה רינה. הייתה רינה, זאת אומרת, רינה זה מצב שאתה מרגיש את השמחה, את השפע, את ההארה, ללא גבול, בכל עבר ועבר, בכל תא ותא, בכל אטום ואטום בגוף, ואתה מרגיש שזה משתתף בשמחה של הרינה, של הכלל, של כל היקום. ושם מועדות פנינו. אומר על כך הזוהר, אוקיי, הזוהר בסעיף כבר ואמר ויהי ביום השמיני פתח בלעזר ואמר ויהי ביום השמיני קרא וגומר ויהי ביום השמיני מה יום השמיני? מה זה היום השמיני? אלא כתיב ומפתח אוהל מועד וגומר כי שבעת ימים ימלא את ידכם כי שיבת, בשיבת ימים מבעיין, צריך לכתוב בשיבת ימים. מה זה כי שיבת? או שבעה ימים ימלא את ידכם, מהי כי שבעת ימים ימלא? אלא אשריהם הכהנים שמתעטרים בתרותיו של המלך הקדוש, ומשוחים בשמן המשחה הקדוש, שעל ידי זה מתעורר השמן העליון, שהוא שפע חוכמה, כלומר אור החוכמה, שזה בעצם הגדר לא אור של חוכמה של שכל, אלא אור חוכמה זה אור של חיות. והשמן העליון הזה משקה לכל שבע ספירות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד מלכות, שמתבטאות בממדים של העולם הגשמי. אבל הן נמשכות ממשחת הקודש, מבינה, שזה העולם שמעבר. בני בינה ימי שמונה, חנוכה, זה העולם שמעבר. וכל אלו שבעת הנרות, שבמנורה, שהם זין ספירות, נדלקים ממנה. כלומר, כל בעצם מה שהוא אומר פה, כל פעולה ופעולה במשכן, היא בעצם לקחת את השפע האלוקי שהוא מעבר לקופסה, במימד השמיני, ולהעביר אותו בצורה פלאית, כדי שיחיה את המימדים הגשמיים, כולל האדם, מחשבותיו וכו'. המשכן היה בעצם תכלית הבריאה. היכולת הזאת של לחבר חיבור שאפשר לחוות אותו, עובדה עם ישראל חוו אותו, של בין הפנימיות לגשמיות, בין הנשמה לבין הגוף, בלי שיש קונפליקט ביניהם. שהגוף מבין שהוא מקבל את חיותו מהנשמה, שמקבל את החיות שלה מהשפע האלוקי שיורד מהאינסוף העליון. ולמה זה חשוב? סעיף למד אומר, ובכל דבר צריך להראות מעשה למטה. זה החוק של העולם הזה. ועל כן נעשה בארון מעשה למטה.
דהיינו 7 ימים שלא יצא מן המשכן, והוא בנה את המשכן כל פעם מחדש יחד עם משה, והקרבת הקורבן ביום השמיני, כדי שיעורר כך למעלה. להראות על העניין של יש פה איזה קפיצה מ7 ל8, קפיצה קוונטית, משכלי גשמי לפלאי רוחני פנימי. וימצא הכל באופן אחד. ואז מתברכים כל העולמות. אז מה התפקיד של האדם? לגרום לכך שהשפע יזרום בכל העולמות, ואפשר לראות את זה מתבטא בעולם הגשמי הזה. לא אחרי 110. לא תהיה צדיק, תעשה מה שאומרים לך, תציית, אחרי שתמות תגיע ותקבל שפע מכל טוב בעולם הבא. לא, עולמך תראה בחייך. העולם הבא צריך להתבטא פה בעולם הזה. זה הייעוד של האדם. אחרת למה אנחנו באים להתגלגל בתוך גוף? וכאן נשלם הכהן בכל השלמות קרוב. עגל למה, סעיף למדלת, הוא שכתוב עגל בן בקר לחטאת. פירושו מתרשום אותו חטא, דיינו חטא שעשה מתחילה שהוא חטא העגל. להראות שיש כפרה, ויש תמיד עוד אפשרות. ואז נמשיך למד ה'. ביום ההוא נשלמו העליונים והתחתונים. כלומר, על ידי עבודת עם ישראל למטה, בבניית המשכן, עם ישראל על ידי זה שאמרו על כל דבר שבנו, וקישרו בין המעשה הגשמי לבין העולמות הרוחניים העליונים, והם הבינו שהם בונים, כמו שהזוהר אומר, שאתה מכין את שולחן השבת, ואתה פורס עליו את המפה הלבנה לשבת, ושם הזה, את החלות וכו', אתה בעצם מכין את השולחן בעולם הבא. איזה עולם הבא? אני רואה אותו בעיניים. כן, אבל שולחן של שבת, שהכין אותו עם הכוונה הזאת ואמרו לכבוד שבת קודש, כאשר סידרנו את השולחן ואמרנו לכבוד שבת קודש ושמנו מפה לבנה ואמרנו לכבוד שבת קודש, השולחן הזה נמצא גם בעולם הבא וגם בעולם הזה בו זמנית. והקידוש של שבת, כוס היין נמצאת, כוס בגימטריה אלוקים, היא נמצאת גם בעולם הבא וגם בעולם הזה, וזה מתבטא בתוך היין של הקידוש. ובעצם, כמו במשכן, אנחנו בונים חיבור בין העולם הבא לעולם הזה, ואנחנו חווים את החיבור הזה בשפע שאנחנו מקבלים כשאנחנו שותים את היין. רגע, אם קיבלתי את השפע, למה צריך לשתות את היין? אולי אני בדיאטה, לא אוהב אלכוהול. אני אומר את הברכה, וזהו. לא, צריך לשתות את היין. אתה צריך להביא, כי כל המובן בעולם הזה, שהפנימיות מחיה את הגשמיות, ואז זה עובר מהיין אל הגוף וכן הלאה. ביום ההוא נשלמו העליונים והתחתונים, כי המשכן היה בנוי מלמטה, אבל כעין הספירות של מעלה. נמצא שלם בכל, שלם, וזה המונח שלום, שהכל שלם, למעלה ולמטה. שמחה למעלה ולמטה, ואם לא הייתה נמצאת ההפרעה של בני אהרון ביום הזה, מיום שעלו ישראל מן הים, מקריאת ים סוף, לא הייתה נמצאת שמחת עליונים ותחתונים כביום ההוא. הרמוניה, שלמות, אחדות, זוהי שמחה. זוהי שמחה אמיתית. וביום ההוא נעבר אותו האבון, התכפר אותו האבון של העגל מן העולם, ונמצאו הכהנים בישראל שנתהרו ממנו. ביום ההוא נעברו כל אלו המקטרגים שלמעלה, כל אותם כוחות שמקטרגים, שמונעים, שמפרידים, שמייצרים כל הזמן את התחושה שלא שייך, זה לא מתחבר, אין נשמה, אני לא רואה אותה, לא מרגיש אותה, אין אלוקות, אין מימד נוסף, זה מקטרגים, זה כוחות שליליים שיוצרים את התחושה הזו, של פירוד. והיו הולכים ומשוטטים סביב ישראל ולא נמצאו בעת ההיא, כלומר, הכל היה נקי, והייתה הרמוניה. אבל מה קרה? עד שגרמה השעה וקמו נדב אביו והרבו שמחת הכל ונעשה כעס בעולם. זה שכתוב וירא כבוד השם אל העם מיד ויקחו שני בני אהרון נדב אביו איש מחתתו בידו. כלומר עם ישראל בהערה עצומה נבואית ויקחו בני אהרון נדב אביו והם בשמחה עצומה.
יהי שמחתתו ויתנו בהן אש וישימו עליה קטורת ויקריבו לפני אדוני אש זרה אשר לא ציווה אותם. והשמחה נעצרת. מה הלימוד שלנו? למה אנחנו צריכים לשמוע? למה זה צריך היה לקרות? אז אם אמרנו שחטא העגל היה צריך לקרות כדי ללמד אותנו שיש כפרה, החטא של בני אהרון הוא בא להראות לנו שנכון שתפקידו של האדם זה להיכנס לאותה רוח נבואה, רוח של קדושה, רוח של הארה, של שמחה ושלמות וכן הלאה וכן הלאה, עדיין אל תשכח שאתה בעולם של חומר שיש בו חוקים. יש חוק משיכה, יש חוקי החשמל, יש חוקים של אטומים, ויש חוקים שהתורה עומדת עליהם, מכיוון שהחוקים האלה נועדו לייצר איזון בתוך המסגרת של עולם החומר. בני אהרון מסופר, עברו כמה עבירות, יש ויכוח, כמה עבירות היו, ואולי יש אחד, כל אחד אומר עבירה אחת, ויש קצור, כל העבירות היא אחת, זה לא משנה. בעצם זה שאתה נמצא באופוריה של רוח הנבואה, ושאתה מרגיש שהכל טוב, אתה אוהב את כל העולם, וכל העולם אוהב אותך. אתה לא יכול לעשות מה שבא לך. אתה יכול לקלקל את הכל ברגע. אש זרה שלא ציווה אותם. הם רצו גם להקריב את האקטורים. הם לא היו נשואים, הם לא מונו להיות כהנים גדולים, אבא שלהם היה בחיים, הם היו אמורים לעשות את זה יותר מאוחר, לרשת אותו אחרי פטירתו. לא, הם עברו על הרבה חוקים. זה ללמד אותנו שבעולם הגשמי יש חוקים. זה כמו מטוס שטס במהירות של 1,000 קילומטר לשעה בשמיים. פה בארץ, הרי המטוס נוחת מדי פעם, ופה הוא צריך להיזהר שלא לרדת מהמסלול. ולכן יש עוד מערכת של חוקים שהיא שונה. אנחנו יודעים, אני בדרך כלל משווה את זה, לפנימיות וחיצוניות. נכון שיש לאדם היגיון, וההיגיון הזה של חמשת החושים, אי אפשר רק לבטל אותו, כי ההיגיון הזה עוזר לנו להינצל או לאכול את מה שלא בריא, וכן הלאה וכן הלאה, והתורה מסכימה עם זה. ישנם חוקים הם מאוד מדויקים, מה לעשות ומה לא לעשות. אותו דבר, למטוס יש גלגלים, ושמטוס מתנועע, אמצעי כלי התחבורה שלו, אמצעי התחבורה שלו זה הגלגלים, יש חוקים מאוד מדויקים. הוא חייב לנוע למסלולים המסומנים, אחרת זה יכול להיות אסון. אם המטוס מידרדר ויורד מהמסלול ויכול ליפול איזה שוחה, מטוס שעולה מאות מיליונים, יכול ללכת ברגע, לעלות באש, להתפוצץ, סכנה. אבל הגלגלים זה כמו השכל האנושי. כל מה שאתה חי עם השכל האנושי וחי בתוך גוף אנושי, ישנם כללים וישנם חוקים. צריך לכבד אותם. ואלו החוקים והכללים שהתורה נותנת. כשאתה ממריא, זה שהמטוס עובר, תשמע יש גלגלים, עד הרגע של המראה. להביא את המטוס להמראה. למה יש לנו היגיון? על ידי ההיגיון, כל התפקיד של ההיגיון זה להביא אותנו להמראה. אנחנו צריכים, ולכן כל הלימוד של התורה נועד להגיע להמראה. כל הלימוד של הזוהר נועד להגיע להמראה. כל מה שנקרא ייחודי משתמש באותם כלים. של לפתח את המוח האנושי על ידי מדיטציה יומיומית, לא להתרשם, כי אותם מומחים מלמדים לפי מה שהם גילו, הרי אותם אנשים שהגיעו למדרגה שמסוגלים לעבור חוויה של האחד, אחדות עם היקום, שאותו מצב של שמחה אמיתית, שנמשכת, שממלאת, שמפתחת, שמרפאת, שמעלה אותנו, שנותן לנו תחושה של יש סיבה להתקיים. אותה חוויה חייבת להגיע בעבודה קשה. בעבודה הזאת עם מדיטציות יומיומיות במשך שנים. וזה מפתח את אותם חלקים במוח, שבמוח שמסוגלים להגיע לאותה אחדות. ואותם מדענים אומרים, זה כמו שבן אדם נרשם למכון כושר, שילם את דמי חברות השנתית, הלך פעם פעמיים, הוא לא רואה תוצאות. ככה זה בעולם הזה, גם בעולם הרוחני.
גם כדי לאמן ולהשיג מסת שריר צריך עבודה יומיומית, מסודרת, מודעת, חכמה, שיודעת בדיוק איפה ללחוץ ואיפה למשוך. אותה צורה גם לאמן את המוח להגיע למצב הזה של לדלג, להמריא מחשיבה של גבולות אני ואתה, זה שלי, זה לא שלי וכן הלאה, ולדלג לאותו מקום של ייחוד, שבו מצד אחד אתה רואה איך הכל מחובר לאחד ולשלם, ולהגיע לרעינה של שמחה שאין כדוגמתה. אותו זמן, לשמור על הכללים שהעולם הזה צריך אותם כדי לשכן את השפע האלוקי בתוך מציאות שהיא גשמית. להוות דירה בתחתונים של האלוקיות. וזה הלימוד. וכדי לחזק את זה, אנחנו מגיעים גם בסיום, שבפרק י' וידבר אדוני אל משה ולאהרון לאמור, עליהם דברו על בני ישראל לאמור, זאת החיה שתאכלו מכל הבהמה של הארץ, כל מפרסת פרסה ושוסעת שסה פרסות, מעלת גרה, בבהמה אותה תאכלו. מה? הגענו לאלוקיות עצומה, ועכשיו אתה אומר לו, את זה אוכלים, את זה לא אוכלים, הכל בסדר. לא, זה לא עובד ככה. מסביר לנו הזוהר, חייבים בעולם הזה, כל זמן שאנחנו בגוף, חייבים לפעול לפי החוקים של העולם הזה. יש פה קוטביות בין גוף לנשמה, יצר הטוב ויצר הרע. סעיף קופב, זוהר שמיני. רבי שמעון אמר, כלל הכל הוא, כי כמו שיש 10 ספירות האמונה של עץ החיים למעלה, במימד הרוחני, ששם הכל שלם והכל אחד. כך יש 10 ספירות בכשפים מטמאים למטה. וכל מה שיש בארץ, מהם אחוזים בצד זה, מהם אחוזים בצד אחר. זה כנגד זה ברא אותם. והתיר לנו הכתוב, אותם בעלי חיים הנאחזים בצד העשר ספירות הקדושה, אותם בעלי חיים שהתורה מכריזה שהם קשרים לאכילה, זה מכיוון שהם מחוברים לעשר הספירות של הקדושה. כלומר, כאשר אני אוכל מבשר אותם בעלי חיים, אני יכול להתחבר לכוח הקדושה שזורם דרכם. רגע, ואין כוח של קדושה שמחיה חזירים, גמלים, סוסים, כל מיני כאלה? יש. אבל זה לחוד בעשר ספירות של הטומאה. טומאה משון, הטומאה. זה אטום. זה אסור. מה זה אסור? קשור, כבול, מוגבל. אנחנו לא יכולים להוציא משם שום שפע ושום ברכה, ולכן אסור לנו. מה זה אסור לנו? זה מוגבל לנו. אני רוצה את מה שפתוח, את מה שמותר, את מה שיש בו, שזה לא קשור ולא מוגבל ולא אסור. ולכן מה שאסור, הדבר אסור, הדבר הזה נמצא בתוך 10 ספירות של טומאה, כבילה, סגירה, טומאה, סגירו בארמית, כל סגור. לכן אם אני אוכל מזה, אני מביא על עצמי את הסגירות הזאת ואת האטימות הזאת, הטומאה הזאת. ולכן, זה העניין של כל העניין של הכשרות, של איזה בעלי חיים שקשורים למערכת הקדושה, ואז איך שוחטים אותם בצורה שלא לעורר את הכאב ואת הטומאה, ואז מוציאים את הדם, הדם הוא הנפש, ההכשרה של הבשר. מדוע? מי רוצה נפש של פרה? מי רוצה נפש של תרנגול? מי רוצה נפש של כבש? יש לנו מספיק בעיות עם הנפש הבהמית שלנו. ולכן, בתרבויות פרימיטיביות ושמניזם, הם היו אוכלים דווקא את הדם, ודווקא את הלב של הפנתר או של האריה או של הביזון, כדי לקבל את האומץ ואת הכוח שלו. אנחנו, יש לנו מספיק בעיות עם הגוף שלנו. אני צריך עכשיו להוסיף גם את הכובד ואת העוצמה של בעלי חיים, יש לי מספיק. לא תאכל את הדם, ולכן לא אוכלים את הדם. לעומת זה, יש לך כלבים שאתה רוצה שהם יהיו גיבורים וחזקים ואלימים, כי הם שומרים על השטח שלך, אז תאכיל אותם בשר עם דם, תאכיל אותם בדם. זה ייתן להם את הכוח הזה. מאוד פשוט. אז אחרי שהבנו את זה, אנחנו מבינים שבעצם מדברי החכמים,
ועזרתם במשך דורות, מרבי שמעון בר יוחאי וכן הלאה, ובהמשך עוד רבים אחרים, והחסידות והארי הקדוש לפני כן. שאם בן אדם חושב שקיום המצוות, אנחנו עושים טובה גדולה לבורא עולם, אני רק צריך בעצם לאסוף נקודות, כל מצווה ומצווה זה נקודות שאני אשתמש בהן אחר כך בעולם הבא. זה לא עובד ככה. המצוות זה מלשון ציוות, כמו שהמשכן, למשוך, לכוון, למשוך את ההערה האלוקית לתוך העולם הזה, לתוך הגוף שלנו בעולם הזה, לתוך המציאות של העולם הזה. למשוך את העולם הבא שבא אלינו תמיד, להזמין אותו, ברוך הבא אל המציאות שלי. ואז שאנחנו חווים את הרינה והשמחה האלוקיים האלה, זה באמת ממלא את הלב, את הגוף, את הנשמה. ואז באמת יש תיקון. אבל אם זה לא נמצא, ואז האדם מתפלל כמי שכפרו שד, מה לעשות? בורא עולם אמר שצריך להתפלל, אני מפחד. שאם אני לא אתפלל אז אולי לא יהיה לי פרנסה, ואם אני לא אתפלל אז אולי אני אלך לגיהנום, וכן הלאה וכן הלאה, אולי הילדים שלי יאכלו. כל הדברים האלה הזוהר אומר, זה יראה רעה, בכלל אתה עושה את הדברים מהכוונה שאיננה נכונה. לא פלא שאז אומר רבי שמעון בזוהר, בדור שלנו רוב בני אדם נכנסים בית הכנסת, מתפללים תפילתם ויוצאים ריקים כלעומת שבאו. אין להם את הכוונה של הייחוד. צריך להתאמן. איך שאתה לומד תורה, אתה צריך ללמוד כדי להתחבר לאלוקיות. מה, אני לומד? כי זה מחדד את השכל. לא, זה לא המטרה של לימוד התורה. המטרה של לימוד התורה שהמאור שבה מחזיר אור למוטב, לא השכל שבה, המאור שבה. עובדה יש אנשים עם שכל מאוד מחודד שלמדו תורה שנים, אנשים קבועים, אין בהם לא שמחה ולא אהבת חיים ולא אהבת האדם. בעייתי, הקידוש שלהם יבש, התפילה שלהם יבשה, זאת לא המטרה. המטרה היא להרגיש את החוויה הזאת של הרינה והשמחה. היום במיוחד אפשר להבין שכאשר דת החומריות בתמיכה של המדע וכל הפילוסופיה שמסביב, הפוליטיות, הגיעו לשיא של העוצמה שלהם ושליטה על המין האנושי. ודווקא בזמן הזה שנראה כאילו פתרנו בשכל האנושי את כל הבעיות של המין ובנינו סדר עולמי מושלם, יש האומות המאוחדות ובית הדין הבינלאומי, הכל מוסדר, הכל צודק, שכל האנושי יפתור לנו את זה. ולמול העיניים שלנו, הסדר הפוליטי העולמי מתרסק, הסדר החברתי בכל מדינה ומדינה מתרסק, הסדר האישי, החברתי, הקהילתי, המשפחתי מתרסק, והאדם האינדיבידואל עומד לו בודד, מפורד, מכל היקום, ריק, כואב ומתרסק מנטלית. כי האור האלוקי שדוחף אותנו לקראת ההתגלות האלוקית, שכל אחד מאיתנו חייב לעבור, לא יוצא מן הכלל. חייבים להגיע לזה, האור הזה שלוחץ זה אור מקיף, שמקיף עלינו ולוחץ עלינו, והאור הזה שובר, שובר בשנים האחרונות בקצב הולך ומתגבר את כל מה שאנחנו סומכים עליו ובוטחים בו, את הסדר החברתי והכלכלי והפוליטי והמדיני, ונראה כאילו הכל קורס לכאוס שמי ישוענו. כל זה כדי שנבין שאין לנו שליטה, יש לנו רק מטרה אחת. שליטה היא איך אנחנו מגיבים למציאות, ואיך אנחנו הופכים את החושך לאור ואת המר למתוק. איך אנחנו לומדים על ידי המדיטציה והלימוד של התורה ושל הזוהר וכן הלאה, להגיע לאותו מקום שבו אנחנו יכולים להתעלות, להמריא, כמו המטוס, להמריא למציאות, לעולם שכולו טוב, שהוא נמצא כאן, ולהיות מסוגלים להשליט את הטוב על הרע, את הקדוש על התמן, את האור על החושך, את המתוק על המר, ולייצר עולם חדש, שבו הקדושה שולטת, שבו ההערה שולטת,
שבחומריות היא לא שולטת, כי בסך הכל שפחה היא תירש וירתה. וזה מרגיז את, וזה גורם לרעידות אדמה פוליטיות, כלכליות בכל העולם, והעולם נמצא בפחד נוראי, בחרדות, בתסכול, כן, יש לו מנה רוצה 200, ועכשיו זה עוד יותר גרוע, אנחנו נמצאים בשנת 5780. 780 זה 78 עשר ספירות, ו78 זה אותו חיבור אל המזלה, אל האור העליון, שהשפע העליון מתחיל לרדת לעולם הזה בסוד 780, 78, שלוש פעמים שם י' ק' ו' ק'. אז מי שרוצה להבין קצת יותר לעומק ולהתאמן על הספירות, ילך לאתר שלנו, חיים קבלה, ובתחתית הדף הראשון, הפותח, יש שם כמה הסברים על מה זה מדיטציה יהודית, איך עושים את זה, יש כמה תרגילים. אפשר להתחיל לתרגל פעם, פעמיים ביום, להשתדל להתאמץ, להתעמק בזה, עד שלאט לאט מתחילים לראות תוצאות. אני שהתחלתי לפני יותר מ-40 שנה, לקח לי חודשים. למזלי, לא התייאשתי. זה גרם לי, נכון, ראיתי תוך כדי, בהתחלה דברים פשוטים, יותר רגיעה, פחות לחץ, פחות כאבי ראש, פחות, יכולתי לשלוט יותר בעברים של ילדי הרפיה. אבל להגיע למצב שאני מסוגל להגיע להתעלות, לקח חודשים. לא מכון כושר. חודשים של עבודה מאומצת, עד שאתה מתחיל לראות תוצאות, אבל פה הגוף קלה ונפסד. תוצאות שאנחנו מגיעים על ידי מדיטציה והחיבור אל אלוקים, אל השמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, לחבר את הכל לאחד, כמו במשכן. זה, שאנחנו מגיעים למקום הזה, אז החומר לא שולט בנו, ואנחנו יכולים להגיע לחירות אמיתית, ולשם מועדות פנינו, דווקא בעשור הזה, שממש מרסק, מרסק זה אור אדיר שמרסק, את כל מה שנראה לנו, שהנה סוף סוף הצלחנו לייצב את האנושות. לא, שקר. והשקר, והאמת, עדיין, שיעבוד, אנחנו צריכים לצאת מעבדות לחירות, כי זה לא התכלית שלנו, שיעבוד. תודה רבה ובהצלחה לכולם.